la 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 היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למיכי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למיכי. חג לא שמח וזר לא בורח, היום יום הולדת למיכי. חג לא שמח וזר לא בורח, היום יום הולדת למיכי. 5 שנים על מיכאל עברו בייחודי, בדל ישב מהעבודה ראשי מלימודים. אתה מצטרף לא, אני העוזר. אנחנו חושבים שהתחילה איתן, סגור. ולחמלה, ולאריכות ימים. אז נשיקה, נשיקה, מה זה? המשכן של המדינה. שנייה רגע, אני רוצה לדעת להזמין סאקה לכולם. אתה רוצה בירה? אתה רוצה בירה? תביא גם וגם, שניים. מה, לא לכולם? לא לכולם. אבל לרובם. תביא, יש פה. תביא ארגז סאקי. תביא ארגז סאקי וחצי ארגז בירה. אנחנו גם ניקח בירה אחת. שלא יחסר. שלא נדע מחסור. על הבת ועל האוכל, על המה והארוך, על נטע כל נטוע, אז תשמח את החברה, אבירני ונשובה אל הארץ הטובה. תן לך את זה לאחר שנייה. והעיקר והעיקר לא לפחד, לא לפחד, והעיקר והעיקר לא לפחד כלל. יאללה, יאללה, לחיים. דובי, מה אתה רוצה להגיד? מיכי לחיים, מיכי. צלם אותו. היום יום הולדת, היום היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת, חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת ותזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. לצלם! יוסי, תשב שמה.
מיכי, ספיץ'. חבר'ה, אני נורא מצטער, היום הולדת הזה נפל עליי בהפתעה. ואני לא יכולתי נאום כתוב. אז 60 שנה חיכיתי ליום הזה. אני רוצה להגיד לכם אבל תראה, תמיד אתה מדבר, מה שאתה לא צריך לדבר ספונטנית לגמרי. עכשיו אתה יכול עכשיו לדבר אני לא מה שאתה יכול, רוצה. אני לא יכול ספונטני. אבל אני רוצה להגיד לכם שלא יכולתי לחלום על יום הולדת יותר חמוד כזה מזה, עם אנשים כאלה נחמדים. נחמדים? אני או, אין לי נחמדה. אתה קודם מראה עיניים. לא, מה אני- אתה רואה מסביב? אוכל, שאריות. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. באמת, לא יכולתי לחלום על משהו יותר טוב מזה. גם בעיר כזאת מקסימה. זה לא כל כך הרבה נחשב. זה לא נחשב. אבל באמת היה חלי, חוויה מדהימה, עיר מדהימה. ורז, אני רוצה להגיד לך באמת תודה רבה. לא יודע אם אמרו לך, אבל הסיור חוויית חיים. חוויית חיים. ואני ממש שמח שאתה שותף לזה. טוב, תודה לכם. נועם, ניחי. איזה חמודים. אני מציעה שאין זה וידאו. באמצע, ממי, באמצע. רגע, קודם שהצלמים יהיו מוכנים. ככה זה, רחלי. ככה זה וידאו, חצי, זה באמצע. אתה רוצה לצאת מהמקום? יש לך מזל שהפעם אני לקחתי את המצלמה. מיכי, יש פה שני דברים, אחד מהקבוצה ואחד ממני. מהקבוצה ששלחו אותי כשגריר, יש פה שני ספרים. אחד זה תמונות מאוד מאוד יפות מיפן כולה, ואחד זה ספר שנקרא דיזיין יפן, Japanese דיזיין, אז תודה, תודה, תודה. איזה כיף, ללמוד לכם באמת. ופה יש דבר שאני הכנתי בתור שעשוע. הכל פה, הציורים והכתבים הם שלי. וואו. אני מזמינה אותך בשבילה ביום הולדת שלי. וואו. תודה, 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 תודה. תודה, מדהים. איזה איוב. זה כמו הצייר הזה, ששנה הוא חשב עליו ברגע. האמת זו זכות. זה היה מתוך סרט. כל הכבוד, כל הכבוד. אבל אתה יודע מה, רז, תיקח מדיטציה קצת ותצא מהסבל. תעשה לי את זה עוד פעם. קודם כל הם נורא מרוגזים, לא קיבלו ממך כבר שבועיים שום בוליטין רפואי. לא, באמת, זה קבוע. דואגים. מאוד דואגים, שלא הגיע שום דבר. מיכי שולח תמיד ככה, כואבת לו הברך, כואבת לו זה, יש לו ניתוח פה, ציפורן חודרנית. וזה רק בשנה האחרונה. חכו לשנה הבאה. שמענו שיש לך, הם אמרו שנקראת לך ארנב. או שפן יותר נכון, שמסמל אותך במידת מה. אבל היות שלא מצאתי אח לינשוף, ינשופון. שלא עשו רק ינשופים קטנים. תודה. יש הגבלה על כמות הינשופים. אני לא רוצה לבוא זה עובד טוב? יש לך אדום כזה? ארז, יש לך אדום כזה? אדום בקיר? איתן, אתה רוצה רגע, שוש. קודם שוש. חלי שוש. שאומנם יהודה עמיחי כתב, לא? אבל הוא שיר בודהיסטי מסתבר. אז אני אקרא חלק ממנו. למה את קולו בשלו?
ברוך? אדם בחייו. יפה, דודי. מה? אדם בחייו. איתן, הזום נורא קטן. יש לו יועצת אומנותית. עוצרת, בדיוק. חבר'ה, שוש. החלק הראשון הוא בשביל החלק הדתי שבינינו. אדם בחייו, יהודה עמיחי. אדם בחייו אין לו זמן שיהיה לו זמן לכל ואין לו עת שתהיה לו עת לכל חפץ. קהלת לא צדק כשאמר כך. אדם צריך לשנוא ולאהוב בבת אחת. באותם עיניים לבכות ובאותם עיניים לצחוק. באותן ידיים לזרוק אבנים ובאותם ידיים לאסוף אותנו. לעשות אהבה במלחמה ומלחמה באהבה. ולשנוא ולסלוח ולזכור ולשכוח ולסדר ולבלבל ולאכול ולעכל את כל מה שהיסטוריה ארוכה עושה משנים רבות מאוד. אדם בחייו אין לו זמן. כשהוא מאבד הוא מחפש. כשהוא מוצא הוא שוכח. כשהוא שוכח הוא אוהב. וכשהוא אוהב הוא מתחיל לשכוח. ונפשו למודע. ונפשו מקצועית מאוד. על גופו נשאר חובר. תמיד מנסה וטועה. לא לומד ומתבלבל. שיכור ועיוור בתענוגה ובמכתיבה. זה נסיים פה? כל הכבוד, שוש. מאוד יפה. יוצא מהכלל. אדם בחייו. אדם בחייו. אדם בחייו. אני חושבת שזה מהספר ימי חסד. אני ביקשתי אתמול שישלחו לי את זה במייל. זה מה שדניאל. זה מה שדניאל. זה מה שמיסטר גוגל דיד. מאוד יפה. שישלחו לי וישלחו. לא, זה אצלי קל לדעתי. מישהו מצלצל. מה אצלי? שהיום אחרי הצהריים הבנתי שאתה בסך הכל עיפרון. אתה עיפרון, תשמע בוא, אתה לא, 60 זה כלום, זה בדרך, אתה יודע, זה התחלה, זה הסוף, 60 זה רק, זה אפילו לא תחנה בחיים, זה בכלל, אתה יודע, לקונטיניום, אז אתה בכלל נמצא במקום מצוין. ממש באמצע. ממש באמצע, זהו, זה דבר אחד. דבר שני, כשחשבתי שאני אגיד לך כמה מילים, חשבתי, קודם כל חזרתי, אמרתי, נמחוק הכל, נחזור לנקודת האפס. נכון? למדתי. אז אמרתי נחזור לנקודת האפס, ואמרתי, למה אני כל כך אוהב את מיכי? באמת. ואמרתי לעצמי, קודם כל, כי נורא קל לאהוב אותו. הוא באמת, הוא כזה אדם שכל כך קל לאהוב, הוא כזה אדם שתמיד כיף להיות איתו. ובאמת האמת היא שתמיד כיף להיות איתך, כיף להיות איתך בכל מקום, כיף להיות איתך באמת בכל מצב. אני חושב שהחום האנושי שלך הוא אינסופי. אני חושב שאתה גיזר של חום שתמיד עומד ומתפרץ. אני אוהב את החוש ההומור שלך. אני אוהב... מה קרה? אני אוהב את חוש ההומור שלך. אני אוהב את האהבה שלך שחובקת את כל הסביבה, את המוכנות שלך לתרום לסביבה בכל מצב. אני רואה בקבוצה איך אתה מתפקד. אתה תמיד מחפש לאחד ולהיות נחמד ולעזור, וזה מאוד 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 יפה. הוא לא היה בהודו. הוא לא היה? בטיול להודו. אני לא הייתי בהודו. אני... למה לא הייתה? לא שמעו עוד כלום. אבל בצד המקצועי, אני גאה לעבוד איתך. אני חושב שאתה מעולה. אני חושב שאתה באמת איש מקצוע ברמה הגבוהה ביותר, וכבוד הוא לי לעבוד איתך. ואני באמת רק רוצה לברך אותך, באמת שיהיה כל טוב, שתמשיך לשמוח ושתבורך בכל מעשיך. אמן, אמן. יישר כוח, יישר כוח. איתן, שקויר. בקרוב אצלך, בקרוב אצלך. באמת, אני הייתי בגיל הזה של 60, לא נורא. אמרת 60? זה לא נורא, באמת. עכשיו תראה, בתור זמיר של החבורה... מה זה לא נורא? מה? הזמיר ממרוקו. העובדה שאנחנו פה. עכשיו, בתור הזמיר, אז אני רוצה לשיר לך שיר וכולם יצטרפו אליי לפזמון. וואו. יופי. השפן
הבוקר אל הגן התכננה מכלב הצטננה מסגרת קיבל נזלת לה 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 איך אתה יודע את זה שאני כזה רגיש וכל מה מתעטש ומקבל נזלת? מאיפה אתה יודע את זה? אנחנו כבר מציינים כמה פעמים ביחד, לא? חבר'ה, עוד מישהו רוצה לומר? אני רוצה להיות מקורי אחרי כל פרץ הרגשנות ששטף אתכם ואותי, אז חני הכינה ריקוד, בבקשה. אבל בנימה קצת יותר רצינית, מהחצי שעה שאנחנו יושבים איתכם, שזה תענוג גדול, לא ידעתי שבגיל 60 יש עדיין חיים יש על זה ספרים שלמים. אתה לא יודע לקרוא. זה מחצי שעה, הוא אמר לו, איך קוראים לאשתך? חני. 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 תראי אותו כחוק. אתם יודעים מה, אני מוכן לתקן. אבא שלי בן 88 ואני שמח לדעת שהמרחק בין 88 ל-60 הוא גדול. ועכשיו נדבר על מיכי קצת. אני שמח לראות שאתה מקובל גם פה. כי גם במשפחה שלנו הוא אהוב, כמו שאיתן אמר. אבל אני אספר איזה טיפ קטן. בליל הסדר הוא נודניק. הוא מפריע למארגני הסדר. זה מארגנים, אבא שלך. אבל למחרת הוא עושה ככה. הם יוצאים עייפים, למותשים, והיו לילות סדר שללא הבטחה פומבית שלך להיות בשקט, ליל הסדר לא היה נערך. אבל אני חושב שזה מה שיפה. מה? איפה הילד? איפה הילד? אבל... ויש היפראקטיבי, ויש ילד היפראקטיבי. איפה פינוקי? אז זה מתחבר לישורת הסופית, באמת אתה ילד אהוב, וכשאני מסתכל עליי ואני אומר, אני רוצה להיות כמוך, שאני אהיה בן 60. לא יכול אפילו לחשוב את האופק הזה. עם שכל בלב. חיוך גדול על הפנים תמיד. ולקבוצה אני רוצה להגיד משהו. אחרון. קודם כל אני הבנתי שניחנתם בקוסם, אני לא יודע איפה הוא, שכיף לכם, ואני רוצה לספר לכם משהו ככה בשקט. בשנה הבאה תיסעו לארגנטינה, יעד מדהים. שמעתי שדוקטור אורה סתר, קבוצת אורה סתר עושה את זה כל שנה, אז אני ממליץ בחום. ומזל טוב, מי שלא היה, המקום היחיד שאנשים לא היו זה במזרח. שני מקומות למשפחה אחת, אז אני באמת רק רוצה להגיד לך שאני אוהבת אותך. ושאני רוצה שתישאר ילד, תמיד, שמח. תתבגר קצת, אבל לא הרבה מדי. לא, אבל אתה יכול להתפתח. לאט. I love you as you are. ושתהיה בריא, שיהיה לך טוב. תודה. זה שיר? כן. סורמלו. רוצה להגיד לו נאומי דברי ביקורת, תשמע, בלי פגיעה. אני לא מתכוון לזה. יש גם ביטוי בירושלים, רוצים להגיד למישהו נגיד שלא שמע, שמישהו נגיד נקרא חס ושמע. אני אומר לו, חוץ ממך, שמעת מה קרה לשם? אני אומר לך, שלמה, מה אתה צריך לעלות? בר מינן. בר מינן זה גם חוץ מאיתנו בעצם. בר מלבוא ובא. אתה מבין? אבל אני לא מתלבט לזה. אני, האמת, הכרתי את מיכי, אני ואביבה הכרנו. וואלה. בג'יפ בטנזניה. ומה שקרה, אני לא יודע אם אנחנו נכנסנו ראשונים, הם נכנסו אחרינו. הכל ביחד. אנחנו ישבנו מאחורה. אתם שאנחנו מתוך מידה של צניעות, אמרנו מה נהיה בפרונט? נהיה במושבים האחוריים. בבגז. מיכי, בראש שלו אמר, וואלה, אלה תפסו את המקום מאחור, כנראה שהם יותר טוב. איך שהוא נכנס לג'יפ, הוא בדרכו, והאמת זה הדרך שלו. מיכי הוא בחור ישיר.
ישיר. תוכו כברו, אומר לך בדיוק מה שהוא חושב, באמת עושה את זה בחן, מבלי שתיפגע, אבל הוא אומר לך בדיוק מה שהוא כל הכבוד. כל נאווה, איך את נראית הבוקר? נכון. הוא מרגיש שלם, כי הוא לא ישב לעצמו שום דבר בתוכו, השני לוקח את זה. דבר ראשון, תראה, דרור, תשמע, זה מתחלפים פה בצורה. לא מקובל. למרות שהמקום שלי ואורה מכניסה את עצמה מתחת למושב. לא רק זה, אורה היא מצלמת נפלאה, אנחנו השארנו לה כל הזמן את האפרון שהיא תוכל לצלם בכלל. אפרופו הדיק הזה, אני יכול להגיד לך, אני חוויתי לך, לא סיימת? לא, אני אומר, אלה היו דברי אמת. עכשיו מיכי יספר איזה חוויה. אני נכנסתי לג'יפ, אני מסתכל אחורה, אחד יושב ככה, יושבת לידו גברת, אני אומר לאורה, בוא'נה נפלנו. אחרי כמה זמן, בחור הוא ישיר. עברו כמה שעות, ופתאום כולם רוצים להחליף בג'יפים וזה, אני אומר להם, חבר'ה, פה יש צוות קבוע. לא זזנו. ולא זזנו, נתנו פעם אחת להצטרף איך קוראים לחבר שלך? שי. נתנו לנו לשבת אחורה, אני חושב. וזהו, ואחר כך לא עזרנו. הוא כבר לא בא בעצמו. הוא ידבר לא בא. לא כדאי. זה ששאלת שמקלטית אז זה מטפת. ומאז, אם אביבה הגיע, אז איך זה נקרא? שעת האגוז. זה שי הזה, שהוא היה אלוף הארץ בטניס, לא הצליח לעבור את הביקורת בשדה התעופה. כל הזמן זה צמצם. הוא היה אלוף הארץ? והתפשט. דדי היה ביחד בזמן של... זה שי פוליס? התפשט, לא היה מה להוריד. זה וידאו מצליח. בסוף הוא היה כמעט אולי יש לך איזה פלטינות, הוא אומר, לא ידעתי שפלטינות. הוא היה כל כך זה מטפת? אני לא מדבר עליו הרבה, אני רואה אותו יותר מדי. בואו, נעצור כאן. מישהו עוד? הנושא זה מיכי. מישהו עוד? תראו, אני מבקשת, ולכן גם אני אקריא מתוך ספר. אני אקריא מתוך ספר שנקרא בקשר לאהבה. ואני רוצה להקריא לך משהו מתוך הספר הזה. מיכי שלי, כשנפגשנו לראשונה, לפני כמעט 40 שנה, אמרת לי, כולן אוהבות אותי, וגם את אוהבי אותי. זהו ישב בשולחן בנות. ובדרכך המעצבנת, המצחיקה והמקסימה, אין לי ברירה אלא להודות שצדקת. ומאז במהלך חיים שלמים אתה ממשיך לעצבן, להצחיק ולהקסים, בסדר, משתנה, וכך להפוך את המשימה הבלתי אפשרית של חיי נישואים ארוכים כל כך לאפשרית ורצויה. זה באמת לא הגיוני שאתה בן 60 ואני כמעט. זה לא מספרים שקשורים אלינו בכלל, כך נדמה. אך בהיותם כאלה, טוב לי שאני מבלה את השנים האלה איתך. ספר בקשר לאהבה. וואו. ואני רוצה להקריא... וואו, איזה תמונה, אבל איזה תמונה. הורס. מיכי, אתה הורס. רגע, זה היה לפני 40 שנה? נאווה, עוד פעם, הוא אוהב את זה. אני רוצה לראות את הכריכה. תראו מה זה, זה תמונה. זה הוורסיה השנייה, אנחנו עוד מעט נעביר במי שרוצה לראות את הוורסיה הראשונה, פשוט התמונה לשם לא הצליחה, ולכן בשבת האחרונה בים לקחתי איתי מצלמה. אני רוצה להקריא לכם מה כתוב מאחורנית. אני רק לא בגיל 70. מיכאל סטר, בן 60, נולד ביפו. אני לא מאמינה, זה גדל בביצרון, התבגר בבת ים, התחתן בירושלים, למד בחיפה,
גידל ילדים בהוד השרון, גר בתל אביב, עובד ברמת גן. בן להלה ודור סטרווינסקי, משפחת עולים מפולין. נישא לאורה, חצי רוסיה, רבע מרוקאית ורבע ספרדיה, תוצרת הארץ. גידל 4 ילדים צברים לתפארת, אורן, ארז, אלון ויסמין. ומטפח בשלט רחוק, לפעמים קרוב, את 2 נכדיו, עמרי ועמית. הילדים של אורן ועידית, שאימה נולדה באנגליה למשפחה מגרמניה, ואביה יליד רומניה. הוא למד בבית ספר הבונים, בתיכון אור טכניקום בגבעתיים, שירת בצבא בגדנ"ע ולאחר מכן במילואים בנ"מ. סיים את הטכניון בלימודי אדריכלות ובינוי ערים, עבד במשרדו של רמי כרמי ופתח את סתר אדריכלים. רשימת הפרויקטים שלו תמלא את הספר אם נפרט אותה, והספר הוא די גדול כמו שאתם רואים. נסע ברחבי העולם הרבה ובכיף. שיחק טניס וגולף, מתמיד בספינינג וכושר, שט במרפסית, גלש במצנח רכיפה, חולה סקי, לא מוותר על הליכה בבוקר בים, בסוגריים, אם מוותר על הליכה, לא מוותר על הישיבה בקפה. ומכל המקומות ומכל הפעילויות אסף חברים ואוהבים שהחליטו לפנק אותו, בסוגריים, דרך כלל, במילות ברכה, סיפורים, הערכות ביצוע וחיוכים. ערכה והכינה לדפוס. מיכי, יש לך כאן בספר את כל המשפחה, כל החברים, מהילדות ועד היום, כולל כל האנשים שנמצאים פה בחדר. וואו, וואו. בראבו. ואם מישהו רוצה לראות, אז יש כאן עוד ספר ורסיה. עוד פעם. בעזרת השם, אויס גשרי בן תל אביב, כף אב התשס"ט. מיכי. כשפגשתי את מיכי לראשונה, חשבתי בן יחיד. והוא בעיניי עדיין כזה. ולא משנה שלאחר שנות דור נודע לי שבעצם יש לו גם אח ואחות, ואולי לא. המלך הבלתי מעורער של הבית. יפה, שובב, בטוח בעצמו, ועוד ארכיטקט. בקיצור, אחד ויחיד. והיה ברור שמגיע לו, כי הוא הכי בעולם. ואימא, אורה, וכל המשפחה והחברים, 604, לא אחד פחות, הכי אוהבים אותו, ובאיטלקית, הפיגליו יוניקו. וביידיש, הניינציגר פייגלה. טוב, לא תרגום מדויק, וגם אם לפעמים מפגין היפוכונדריה בלתי מזיקה, ותיאורי הסבל גורמים, מה פתאום, לצהלה גדולה מסביב, הרי כמאמר המשוררת דליה רביקוביץ', את עצמנו אנחנו אוהבים במסירות, קשובים לעצמנו קשב מוחלט. אז תמשיך להקשיב בשבילנו ובשבילך לבריאות, ולהמשיך בכל החן והקסם הזה עם אורה והמשפחה, ואיתנו לשתות קפה בבקרים בעליצות, ולתייר עולמות קסומים בשמחה, לסרטט משרדים מלאי השראה, ובעיקר תמשיך להרגיש מיוחד, כזה שאין כמוהו בעולם, von deiner lieber Freunden, na wahrscheinlich und Juda Sisapel der Sisse.